פרקסט! איפה היא? היא כאן. תרידי אותה! חכה פה. כן? את חייבת? בבקשה?
בבקשה, את חייבת, היא שלי. אתה מבטיח להגן עליה? אני אגן עליה. אף אחד לא יפגע בה, אני אדאג לך. אתה מבטיח לאהוב אותה? אני אוהב אותה. כי אהבה זה לא משהו שאפשר ללמוד או ללמד. או שאתה מרגיש את זה בנפשך. אני אוהב אותה! אני אוהב אותה! אני אוהב אותה, אני מרגיש! איך זה מרגיש לאהוב? זה מרגיש כאילו כל טיפות החיים שמדברים מבעבעות ומציפות את כל גופי. זה מרגיש כמו אש שבוערת בריאותיי וליבי מלבה אותה בפעימותיו. אני יכול לעשות כל דבר. כל דבר. ככה זה מרגיש? כן. תחי אותה, ואני אנצור אותה לנצח. אלו המילים שחייתי לשמוע. עכשיו, היה סבלני. אני אשלים אותה. אני אלביש אותה ברקמה או כתיפה. אתן למשוף פנימים. אתה לך בגן לצד עזר קנקטים מלאכית מופלאה. אני אהיה אדם והיא תהיה חווה וכל שמץ של גיהנום עם מסקה שלג. Thank you.